איתן, הכל טוב, הכל טוב. פיצי, מה קורה? לא יום גבר. מה אכפת לך? אני רק לבולגרית. אלי, מה הסיפור? אני כל הזמן נותנים לי פה להיכנס. דוד בפנים? דוד! תגידי, יש לכם גרבר? התינוקות שלי רעבים. תביא עוד קורנפלקס. יאללה, אבל בוא נזוז, מה עוד נשאר? האמת לא הרבה. חלב, קוטג', סוכר חום, אורז בסמטי, חומץ בלסמי וחמוצים. סליחה? הבן שלי רוצה להגיד לך משהו. כן. ערב טוב לכל הקונים בסופר סופר, הסופר הכי סופר שיש. ועכשיו סופר של מבצע. 3 הדקות הבאות 4 חצאי בגטים במחיר של 2 בגטים שלמים. מהר לפני שיגמר. בוא כבר שישאר לנו משהו. את יכולה להריחי. אני רוצה שאתה תצא מפה היום עם חברה או לפחות טלפון. חברה, זה לא פחות חשוב מקוטג'. אתה יודע כמה בחורות מתות לעשות פה קניות? אבל הדבר הכי חשוב שתזכור זה שהבחירה היא שלך. אתה זה שבוחר את הבחורה, לא היא אותך, אתה מבין? לא הבנתי. לא היא בוחרת אותך, אתה בוחר אותה. עכשיו הבנת? הבנתי. תלך לבחורה הזאת שמה. רואה? תהיה תקיף, תהיה אסרטיבי. יפסק. אם לא אכפת לך, את מוכנה בבקשה להריח לי את השמפו? זה ריח טוב. למה עשית את זה? בטעות. חבל. זזנו, אפרים. כיף אצלך, מוטי. מה זאת אומרת אין ביטר למון? אתה רואה? זה מה שאתה צריך לעשות. אתה צריך לעשות רושם על הבחורות שהם לא ידעו מה לעשות עם עצמם. שהם יגידו, אומייגאד, הוא כזה מהמם. שיעה, אני לא יכולה. אבא, אתה יודע שבחורות לא מדברות ככה, נכון? רואה את האישה? היא רק מחכה שמישהו כבר יבוא ויחפוף לה את הראש. שים לב לזה.
סופר סופר, הסופר הכי סופר שיש. סופר של מבצע, גבינה למריחה והגזרה של 100 גרם, 6 שקלים, היום במבצע 200 גרם, ועכשיו 3 שקלים ו4, שיגמר. או בלעד, מה זה פה? למה עשית זה? הכל מלוכלך. אני באמא אתיופיה הייתי ילומן, ועכשיו צריך לנקות זה. Я не понимаете, что? служба не дружба. עברית, עברית. עוד טוב שבאת, אני בדיוק מברר לך כמה עולה להזמין כלה מרוסיה. שלום, אני רוצה בבקשה לדעת כמה עולה להזמין כלה מרוסיה. לא, זה בשביל הבן שלי. אני לא יודע, אני אשאל אותו. שנייה. אספי, אכפת לך אם היא תהיה קווקזית? לא אכפת לו. תיארתי לעצמי. טוב, הבן שלי זה משהו מיוחד. אומייגאד, רוני, הוא היה כזה מהמם, את לא מאמינה. אני זה ייקח לי עוד קצת זמן. אולי תעשה סיבוב בסופר, תביא איתך איזה מישהי חמודה. זוז אחורה. מה? זוז אחורה, אמרתי. אוקיי. רק אל תעשה שום דבר מטומטם. אל תנסה אותי. אתה חושב שאני מפחד לעשות את זה? לא מפחד מכלום. חכה פה, אני אביא מישהו. זה אתה הבאת אותי למצב הזה. אני? על מה אתה מדבר? שמרית גפני, הבן שלך יוחפת, מחכה לך ליד קופת האקספרס. איזו מין אימא. אני אוציא אותך מפה. תגיד מה אתה רוצה. אני רוצה את כל מה שיש לך. אני רוצה שנחליף זהויות, ואז תבין מה זה כשאין לך כלום. אני רוצה את הבית, את הילדים, את האישה, הכל. אל תהיה חמדן. אני יכול לתת לך חלק. איזה ילד? תשמע, יש לי ילד אחד מדליק, חפן. אבא. אני לא יכול. אז אתה לא משאיר לי ברירה. חמוצים. סליחה? אתה צריך עזרה? לקוחות יקרים, אתם מתבקשים למלא את עגלותיכם במוצרים יפים ונהדרים ולסיים את הקניות. תודה לכם, לקוחות יקרים, תודה. סופר סופר סופ סופ סופר סופר סופ סופ. עכשיו במבצע. סופר סופר מבצע חמוץ במיוחד, מלפפונים חמוצים שפג תוקף חמיצותם ב10 תשלומים. הזדרזו, אל תחמיצו. סופר סופר סופ סופ. לקוחות שיודו על 4 ויעשו חיקוי של כלב ציד בטרר גזעי למחצה, ייכנסו להגרלה ויוכלו לזכות ב10 קילוגרם אוכל לכלבים גונזו. גונזו טעים יותר מאוכל של בני אדם. כן, גונזו, אין כמו גונזו. קנו 6 משגז וקבלו מערבל ביצים דקורטיבי. משגז, המשקה שיעיף אותך רחוק. עכשיו במבצע, קנו 6 במבה וקבלו חצי קילו אמבה. הבמבה באריזת מתנה, כמו כן גם האמבה באריזת מתנה. שימו לב, שלולית גדולה של משגז במעבר 3. נא להימנע מפניות חזות ועצירות חירום.